ברור לכם שבסופו של דבר, כשהשירות שלנו יהיה טוב, יהיו לנו יותר לקוחות. 48 שעות אחרי שהבין שהשירות הוא הדבר החשוב ביותר כרגע על סדר היום בדואר ישראל, הוביל המנכ"ל החדש את מה שנראה כמו תחילתה של מהפכה לא פחות. אנחנו יכולים לעשות שינוי. עשרות מנהלים ואנשי מפתח נבחרו להיות הראשונים בארגון הענק לשחק בתחרות אני כאן לשירותך. אני החבר הטלפוני שלכם. אתם יכולים להתקשר אליי כל יום. השירות יכול להינתן גם ללא תקציב. חטיבות המטה והמרחבים חולקו לקבוצות שהתחרו אחת בשנייה על ידי כך שינסו לתת לקבוצה היריבה את השירות הטוב ביותר. מבחינתנו זה מה שאנחנו יכולים. עבודת החשיבה לפני המהלך הזה העלתה מסקנה ברורה. רק אחרי שישתפר השירות שנותנים זה לזה העובדים והמנהלים בדואר, יוכלו ליהנות מהאקלים החדש שייווצר גם הלקוחות. והשירות מתחיל קודם כל פנימה, לתוך הארגון. ממש שינוי תרבותי, אפילו גנטי של החברה בעניין הספציפי הזה. זאת משימת על עכשיו, אה? בוודאי שזאת משימת על. אנחנו מצטיינים בשירות, זה מה שיבדיל אותנו מאחרים. יצאנו ב5:45 בבוקר מהבית. אני קמתי היום ב4:30 בבוקר. נדמה שמאז הקמתה של חברת דואר ישראל לא התאמצו כל כך הרבה אנשים לעשות טוב, כל כך הרבה טוב, לאנשים שאת רובם לא פגשו מעולם. פעם ראשונה שלי שאני בשירות הבולאי. כאן במבנה, אני 34 שנה עובדת בחברת הדואר. אני 25 שנה בדואר ישראל, ויש פה עוד אנשים חדשים שאני רק מצליחה להכיר אותם היום. סוף סוף גם ראיתי אותם פנים מול פנים. בזכות המשחק. בזכות המשחק, כן. במשחק הזה לקחו אנשי דואר ישראל את השירות ביניהם צעד אחד גדול קדימה. פתאום באים גמדים כאלה ועושים לנו כאלה הפתעות. אני מפחדת להתרגל. כי זה יותר מדי טוב, זה. זה הצבע שהבאנו, זה הפתעה. יואו, איזה יפה! הם אלה שנותנים לנו שירות כל הזמן. הם עושים עבודה קשה, ואנחנו באנו כאן כדי לפנק אותם. לכן הבאנו צבע צבעוני, לכן הבאנו להם ספרי נצנצים. כדי לשמח אותם. קשה להאמין, אבל חודשים מנסים אנשי מרחב ירושלים למצוא דרך לתקן את תיבות הדואר האלה חודשים. 4 חודשים אנחנו רוצים לשקם פה את המרכז חלוקה ולא הצלחנו. הם התקשו לגייס 10 אנשים להחליף 900 מנעולים בתאי הדואר כדי לשנות את שיטת החלוקה לחלוקה אחידה. תגיד לי, איך הולך היום עם כל הסיפור הזה של מנעולים? קשה, אבל בסדר. והם הרימו את הכפפה. לקחנו את המשימה במסגרת אני כאן לשירותך. גייסנו כ-20 חבר'ה מהאגף. האנשים באו מכל הלב, נרתמו, אפילו דחינו אנשים שרצו להתנדב כי הייתה הענות מאוד גבוהה. תראה, אנחנו עושים את העבודה. אתה מבסוט, אה? אני מבסוט כי הנקודת דואר הזו עוד לא תפקידה כמו שצריך. גם במחסן הזה בנתב"ג הופתעו לקבל שירות ממקור לא צפוי. זו ההזדמנות שלנו היום להחזיר להם את כל השירות שנותנים לנו במהלך השנים. מנהלים לנו את החומר הפרסומי, שולחים את החומר הפרסומי ליחידות, תמיד בחיוך, תמיד עם רצון טוב. עכשיו אנחנו פה בשבילם. אני שמח גם שהם רואים מה זה לעבוד, לא רק עבודה משרדית, גם קצת פיזית. זה טוב גם לגוף וגם לנפש. עשרות מעובדי דואר ישראל, נציגים מובחרים של 8 אגפים, לא עצמו עין ימים ושבועות. קושי ישנו שעתיים כדי להתארגן, כדי להגיע בזמן, כדי שהכל יהיה מוכן ומאורגן. שוברים את הראש איך להעלות את רף הפינוק. חבר'ה, 5 כוכבים כאן בשירות הבולאי. בבקשה, מיץ אחוזים טרי, בריא, שיהיה לכם כוח לעבוד, במרץ. איזו הפתעה מדהימה, כל בוקר, בכיף. ותראו את הדבר הזה. בוקר טוב. אנשי אגף השיווק אספו בקשות מעשרות עובדי השירותים המהירים ודואר שליחים, ועשו להם שירות אלוהים ממש. מזל וברכה. מזל וברכה, בהצלחה. הבקשות הועברו כך למי שבאמת יכול, אם ירצה, להעניק את השירות הכי טוב שאפשר. זהו. כל מושלם. תודה רבה. יום ביומו הצליחו המתחרים להגדיר מחדש מהו שירות, ולפעמים זה היה באמת מרגש. אולי נוציא סדרת בולים וגיליון יתיבול מוזר. אנשי השירות הבולאי חשבו שזה עתה ראו את השיא, ולא ידעו שהעיקר עוד לפניהם. וכאן עם נזרות וגם חלום, אם עולים נעיר את השמיים. חברי השירות הבולאי היקרים, אנחנו רוצים לעשות לכם משחק להכרת סביבת העבודה שלכם. טוב יחידאו, 1, 1, 2, כחול מורבע, והוא עיר קודשנו. 1, 2, 12.
כזאת שמחה, כזה כיף, באמת כיף לתת שירות. מה להכין לכם? אורגנכם? לשירותכם? אנשי אגף הביטחון הביאו את עובדי שירותי המיון למקום הכי שקט בישראל. חלק מנתינת השירות היא ללמוד לתקשר, ופה בהזמנה לשקט פשוט לומדים לתקשר. תיקים, משקפי שמש, מצלמות, פלאפונים, אנחנו מאוד מאוד מבקשים לא להכניס לתוך המסלול. בתערוכה הזמנה לשקט הם למדו איך אפשר להבין את הצרכים ולהעניק שירות כן אפילו בלי מילים. ואנחנו רואים את זה בהיבט של השירות. איך אנחנו שומעים, איך אנחנו מקשיבים לכם, האזנה אקטיבית, ומצליחים להבין גם מה אתם אומרים וגם בין השורות איזה מסר אתם רוצים להעביר לנו. אנשי אגף הכספים הצליחו למצוא את הדרך לעטוף את אנשי בנק הדואר בחום בתקציב נמוך. אולי כי השמחה הזאת והחיבוק עדיין שווים לכל נפש. את אוהבת עם כל הלב, שאת כועסת, את כועסת עם כל הלב, ויש משהו מאוד אמיתי בכנות הרגשית שלך. זו קוראת בכף היד והנומרולוגית רבקה אשכנזי, שהוזמנה על ידי אנשי אגף הכספים לזהות בקווים החורצים את ידיהם של אנשי בנק הדואר איזה שירות היו רוצים לקבל או לתת. אני זיהיתי אצל חלק מהאנשים בפירוש את היכולת הזאת ואפילו את הצורך הזה הפנימי, כי הם נולדו לייעוד הזה של לתת שירות. את ההמתנה לקריאה בכף היד העבירו אנשי בנק הדואר ככה בדוכני קוסמטיקה, ואפילו בעמדה הזאת שבה קיבל כל אחד מהם קריקטורה של עצמו. באמת, כזה אושר של אירועים, אושר של פעילויות, אנחנו מוכנים שכל פעם זה. ניסינו לפלח את האוכלוסייה לסוגים שונים של האוכלוסייה ולצרכים השונים שלה. זה מרגיע את כל הלחץ וזה... וואי אחי, הוא בא בזמן, חבל לך על הזמן. אתה פורק את כל המתחים. הם עובדים קשה, מגיע להם. שמחנו לתת שירות וראינו כמה שהם צמאים לקבל כל טיפת שירות. הם הצליחו מאוד להפתיע אותנו. כאילו זה כיף. איזה כיף, היה ממש כיף. אנחנו רוצים את זה כל השנה, לא רק היום. מהרגע שהתחיל משחק השירות או התחרות בלתת שירות, גיליתי שגם מה שאני חשבתי בחלומות הוורודים ביותר, כן? לא מתקרב לנכונות של העובדים לתת שירות, ליכולת שלהם, למחויבות שלהם, לשמחה שבהם נותנים את השירות. בוקר טוב לכם, אנחנו הגענו למרוץ לשירות, אמור להכיל כמה תחנות, כתבי חידה, רמזים, בקיצור הולך להיות יום כיף לאללה. מה קורה? למה פה ככה? בית המיון הפתיעו אנשי אגף התפעול את חבריהם ממרחב תל אביב בכתב חידה מאתגר. תתחיל בשורה השלישית. יאללה, מה זה? בדרך, בעוד 100 מטר, מחכה לכם עוד תחנה. אני רואה את ההתלהבות בצד של אלה שאמורים לתת את השירות. איזה התארגנות, איזה התלהבות, איזה סיעור מוחות. אני מופתע ממש. בשבועות שאנשי אגף התפעול לא נחים לרגע, עושים מתיחת פנים לשירות, מדהימים בכל פעם מחדש את התל אביבים. זה משהו שאתה רואה אותו שקורה. זה לא סיפור, זה לא איזה בדיחה, זה לא איזה קטע חולף. אני רואה את ההתלהבות וזה עובר. אין מה זה עובר, זה חוצה את כל הארגון. מערך פניות הציבור בדואר ישראל היה זה שריכז, ניהל ופיקח על עשרות הפעילויות במשחק. האנשים האלה יצקו את התשתית למה שנראה כמו תחילתה של מהפכת השירות בארגון. זה רק הפרומו. אנחנו רוצים שאנשים יהיה להם את הניצוץ בעיניים לתת את השירות. בשורה התחתונה אנחנו רוצים שהלקוחות יגידו, וואו, משהו חדש קורה בדואר ישראל. אם התחרות בנפשך תמיד בוערת. חוצים את השכונה הסמוכה לבית המיון, הגיעו אנשי מרחב תל אביב לחוויה התימנית הזו שהכינו להם כאן אנשי אגף התפעול. ויש פה שירות ויש פה נתינה, בכל החודש האחרון הם פינקו אותנו בצורה מאוד משמעותית ואנחנו מאוד נצטער אם זה יתפסק. אנשי מרחב תל אביב זכו לשירות אמיתי. החגיגה הזאת מתברר היא רק אקורד הסיום של המשחק. סיימת את החודש ואת השנה. עד כדי כך? עד כדי כך. אנחנו נגיע בסופו של דבר בשירות כזה מצוין ונלהב ומתאים לסניפים ולשנבאים ולדברים, ומהם למי שהכי חשוב וזה לקוחות. הסלסולים המרוקאים האלה החליפו את האווירה התימנית כשהגענו לדרום.
באר שבע חתמו אנשי אגף הלוגיסטיקה חודש של שירות לאנשי מרחב דרום. הם הרימו במוסך המרכזי אוהל בדואי ענק, הפיקו שוק יד שנייה ודוכני שעשועים. כל מי שיש לו חגיגה ויום הולדת בזמן הקרוב. והייתה אפילו חנה מרוקאי. ולפעמים זה היה כמעט בלתי אפשרי לעמוד מהצד מול כל השמחה הזאת. מדהים, מדהים, אין מילים. תשמע, לא ציפינו, הופתענו ואנחנו נהנים. אין מילים. החלום שלי הולך להתגשם להעיף עפיפון. חוף הים של חיפה הייתה הזירה שבה קיבלו אנשי מרחב חיפה מהחברים באגף התקשוב שיעור בהגשמת חלומות. אני מרגיש כי אני חוזר לילדות. נתנו לנו רישיון להתנהג כמו ילדים. מי שניצחו בפרק הראשון של משחק אני כאן לשירותך השיבו לאנשי מרחב חיפה את ילדותם. החבר'ה מהתקשוב הצליחו לגרום לנו לחייך. איפה שלך? הוא נתקע על העץ. הוא נתקע על העץ. עשו לנו הפתעה, חבל על הזמן, כל הכבוד להם. אין כמוהם. תענוג. פעם בחודש מתאים ליום כזה. אני חושב שנתנו פה חוויה בלתי רגילה לעובדים. תסתכל עליהם, ממש מאושרים, החזרנו אותם לילדות. זה מטאפורה לשירות. עפיפון אף גבוה, צריך לכוון גבוה ולהגיע כמה שיותר גבוה. כמו בעפיפונים שאנחנו יכולים להגיע גבוה, כך גם בשירות אני חושב שאנחנו נגיע עד אחרון העובדים ונרים אותם למעלה כדי להגיע לאחרון הלקוחות שלנו.